לבקר מסעדות. הוא אכל באמת כבר את כל המנות אצל שינון מרקים ביועזר תסטק, גם לשניצל בבת ינקודות כבר חילק. שותה שולחן, שותה עוד בקבוק, החיים מסתתרים בין פינוק לפינוק. יובל ג'וברגיל בוחן את הלכלוך ושומר על פרופיל לגמרי נמוך, בצלחת העגל נמוך וחמוד את העת, הוא מסביר לו לצאת החשוד. נותן קבלה וקריצה למטבח שירגישו לרגע שתמן להם כך.
עלייה כשעבר את הקוץ ישו עברון ודן בן אמוץ מקבלים את פניו כשמאה מתנגן החלק השני בתשיעי של שופן יובל ג'וב הרגיל עשית את זה ביקורת על אוכל ברמת מחזה יובל ג'וב הרגיל מבקר מסעדות הוא אכל באמת כבר את כל